שלום, בסרטון זה נלמד איך לקבוע את המיקום של תמונות בדפים בוויקיפדיה, איך לקבוע את הגודל שלהם ואיך לקבוע את הכיתוב שלהם. אני כרגע בארגז החול, רשום תחת השם שלי, בדיוק העליתי תמונה ושתלתי אותה פה. כרגע היא גדולה מדי לטעמי, בוא נתחיל מזה שנקבע את הגודל שלה. אני הולך לעריכה. כאן, מה שכתוב כאן זה התמונה שלי. בשביל לקבוע את הגודל שלה, אני כותב באנגלית, פה אני שם קו אנכי וקובע כמה פיקסלים היא תהיה. נגיד 200 פיקסלים. צריך להיות באנגלית. העברית והאנגלית קצת מבלבל פה. צריך להתרגל לזה. זה צריך להיות כתוב ככה. בוא נראה את זה בתצוגה מקדימה. הנה, הגודל הרבה יותר קטן. בוא נקבע כרגע את הכיתוב שיש לתמונה. אז בשביל לקבוע את הכיתוב, עוד פעם אני הולך לכאן, שם קו אנכי, וכותב בעברית נגיד, זאת תמונה של גמד מרושע. בוא נראה את זה. נראה אותו דבר, אבל כשאני עושה הוורינג עם העכבר, אני רואה את הכיתוב. אוקיי. אפשר להוסיף פה עוד הרבה דברים אחרים, לדוגמה, אם אני רוצה שזה יהיה במרכז, אז אני מוסיף פה בין קווים, נגיד סנטר. בוא נראה את זה עכשיו. כרגע זה מופיע באמצע. אפשר גם left, אפשר גם right. אחד הדברים הכי שימושיים זה להכניס את זה לתוך מין מסגרת כזאת, זה נקרא סאמפ. בואו נראה את זה עכשיו. כרגע זה בתוך מסגרת והכיתוב מופיע מתחת. זה מופיע, סאמפים כאלה מופיעים הרבה בוויקיפדיה, בדפים של וויקיפדיה.